יוסי סמואלס נולד תינוק בריא וחייכן. בגיל 11 חודשים, לאחר שקיבל חיסון פגום, הוא הפך לעיוור, חירש ועם נכות מורכבת. In those dark days, Malki made a promise that if God ever helps Yossi, she will dedicate her life to helping other mothers with their children. And when he had an astounding breakthrough to communication at the age of 8, Malki sat me down and said, "It's payback time. I know exactly what I want to do and I need your help." 1990. שלווה עושה את צעדיה הראשונים מתוך דירה קטנה בירושלים. 6 ילדים עם מוגבלויות שמגיעים מדי יום לתוכנית אחר הצהריים. זמן קצר לאחר מכן, שלווה פותחת את תוכנית הנופשון, בה רוכשים הילדים כישורי חיים על מנת להקל גם על ההורים. לכן תארוחת ערב ביחד, או את הסנדוויץ' לבוקר, או לסדר את המיטה, להתקלח. הם עמדו המון, הם קיבלו המון כלים לעצמאות שלהם היום. ומעבר לזה שהם ישנו לילה אחת בשבוע בשלווה, בימי רביעי, קראנו לזה יום רביעי הקדוש. כשעוד ועוד ילדים עם מוגבלויות הצטרפו לשלווה, המקום הפך צר מלהכיל. ידענו שיש עוד כל כך הרבה משפחות שעדיין זקוקות לעזרתנו. שנתיים לאחר מכן, שלווה עוברת לביתה החדש, בית נחשון. לאמא תמיד יש את המשפט, Believing makes miracles happen. ניסים לא סתם קורים, אתה חייב להאמין בהם. מתוך אמונה מלאה בכל ילד החל מהיום הראשון להיוולדו, שלווה פותחת את תוכנית אני ואימי, על מנת לתמוך בהורים ממש מרגע הלידה. אתה מרגיש שהגעת לאיזשהו עולם טוב יותר? שמקבל אותך איך שאתה? כל כך הרבה חום ואהבה ותמיכה, שהוא לא רק לאליסה, הם קיבלו אותנו כמשפחה. בינתיים, ילדי שלווה פורחים בתוכניות השונות, מגלים ומפתחים את כישוריהם האישיים, ובשנת 2005, התוכניות כבר כוללות הידרותרפיה, אומנות, דרמה, ספורט ומוזיקה. ושם, בתהליך הטיפול במוזיקה בתוכנית אחר הצהריים, זיהינו את הכישרון החבוי, ולהקת שלווה נולדה. ההתחלה הייתה התחלה לא פשוטה, וכל הזמן אני באתי ואמרתי להם שאל תוותרו, אתם תגיעו ואתם תצליחו, רק תאמינו בעצמכם. שוב, הביקוש עלה על ההיצע, ומאות ילדים כבר היו ברשימות ההמתנה מבלי שיכולנו לתת להם את המענה. ב-2007 מעניקה עיריית ירושלים לשלווה שטח נכבד ומרכזי כדי לענות על הצורך הגדול. וכך יצאנו להרפתקה הגדולה ביותר עד כה, הקמת המרכז הלאומי החדש. We had to overcome immense challenges, and it is only with the help of dear friends and partners that this dream became a reality. שנים ארוכות ואינטנסיביות של תכנון ובנייה, המרכז הלאומי החדש נפתח, מה שהופך את שלווה לארגון המוביל והגדול בישראל, אשר משרת מדי שבוע אלפי ילדים ובוגרים עם מוגבלויות ותומכת בבני משפחותיהם. ג'ודו, כדורגל, שחייה, כדורסל, התעמלות שיקומית, מוזיקה, אומנות, ריקוד, בישול ואפילו מרכז לבריאות השן. לא רק בית לילדים שלנו, שלווה מהווה גם מרכז לאומי שתפיסת השילוב חרוטה על דגלו, ואשר מקדם פניהם של מאות אלפי מבקרים בכל שנה. זה 200 אלף אנשים שמגיעים לכאן בשנה, לכנסים, לאירועים, לבית קפה. ישר הוא מגיע, נכנס, מה לעשות, מה עושים? אני באתי לעזור, התחיל להרים כיסאות, לפזר כוסות. יש לי אחריות. אני רואה את שלווה כמודל של מצוינות, שממשיך להוביל שינוי חברתי אמיתי. יאללה.
הילדים שלנו שהתבגרו חולמים עכשיו על חיים משמעותיים, ואנחנו הולכים להיות שם איתם בכל צעד. הצעד הטבעי הבא היה הקמת מערך הבוגרים שלנו. סדנאות תעסוקה, הכשרה מקצועית ודיור עצמאי בתוך הקהילה. אני נוסעת באוטובוס לבד, קו 28. הורדת במרגון, כיף לי לבוא לעבודה. שנת 2019 הייתה השנה של להקת שלווה. מהרגע שנכנסה הלהקה לתודעה הציבורית, היא ממשיכה להיות מקור השראה למיליוני אנשים ברחבי העולם. עם מסר של תקווה, שילוב והישגים מופלאים, כנגד כל הסיכויים. אנחנו מגיעים, אנחנו יוצאים החוצה, פתאום אוטובוס של ילדים רץ לכיוון יאיר פומברג, וכולם בנים, בנות, רוצים לעשות איתו סלפי וחיבוקים, ויאיר אומר לי, אני כוכב. ניסה ראשון לגמר, הולך. ללהקת שלווה. When I saw the Shalva band, I was absolutely overwhelmed with emotion, because here I saw the realization of a dream of empowering young people to be who they want to be with dignity. Here we are, on the biggest stage we can imagine. Don't stop dreaming, no matter what people say. מתוכנית של שישה ילדים שנולדה מתפילה אחת של אימא, שלווה הופכת למרכז לאומי שנותן מענה מקצועי, מקיף והוליסטי דרך כל מעגלי החיים. מגדלור של תקווה שיוצר שינוי חברתי עולמי, וכל זאת ב-30 שנה. I realize something's happening here, and it's changing the world.